לפני מעל עשור וחצי גרתי עם משפחתי בסין ושם ערכתי את המחקר שלי לדוקטורט. חקרתי בית ספר בינלאומי וניסיתי להבין מה קורה כשילדים מכל כך הרבה תרבויות נפגשים יחד בבית הספר. איזה מין מפגש נוצר שם? השנה הייתה 2006 ובמהלך הקיץ, כמו בכל קיץ, חזרו המשפחות שגרו בסין למדינות האם שלהן לביקור מולדת. גם המשפחות הישראליות חזרו. אולם הפעם הן חזרו הישר ללב מלחמת לבנון השנייה ואל מדינה שהייתה נתונה בהפגזות מתמשכות מכיוונה של לבנון ובחסות החיזבאללה. אחת המשפחות שבילתה את התקופה הזו בחיפה הקדימה את החזרה שלה לסין בעקבות המצב. כששנת הלימודים נפתחה בבית הספר הבינלאומי נכנסה ילדת המשפחה שהייתה אז בת שש לכיתה שלה וגילתה כי בין שאר הילדים שהגיעו מקוריאה, קנדה, הולנד, דנמרק, דרום אפריקה, ברזיל, נמצא גם ילד שנולד בארצות הברית אך הוריו הגיעו מלבנון. לחברות שלה היא אמרה שציטוט בלבנון גרים אנשים רעים מאוד, סוף ציטוט. הדברים עוררו מהומה קטנה בבית הספר והמורה הזמינה את ההורים לשיחה. התנהגות כזו של הילדה הקטנה הייתה בדיוק ההפך ממה שמצופה בבית ספר רב תרבותי שבו ערכים של הכרה והכלה של האחר עומדים במרכז. שלום, אני דוקטור מיכל אסא ענבר ואני מרצה כאן בחוג לחינוך וחברה בקריאה האקדמית אונו ואני רוצה לדבר איתכם על רב תרבותיות. אבל לא על החלקים היפים, הטובים והנעימים שלה, אלא דווקא על מה שמסתתר מתחת לכל אלה. המקרה שתיארתי כרגע עורר את אי הנחת של המורה, מכיוון שחשף דברים שצצו מבעד לאידיאולוגיה הרב-תרבותית. כלומר, את המתח ואי ההסכמה. במקום סקרנות, קבלה ושילוב, צפו לרגע רגשות הפוכים לגמרי של כעס, דחייה, פחד ותחושת איום. האידיאולוגיה הרב-תרבותית נולדה בשנות ה-60 בקנדה ואוסטרליה, מדינות של מהגרים שביקשו לאפשר להם את הלגיטימיות לבטא את הייחודיות התרבותית שלהם וכך להמשיך ולשמר את התרבות ממנה באו. לפני מספר חודשים במהלך שיעור סוציולוגיה שנתתי כאן במכללה, אחד הסטודנטים הרים את ידו וביקש לשתף בתחושה כי למרות המסרים הרב-תרבותיים שיש בכיתה והעובדה שהיא מגוונת מאוד מבחינה תרבותית, הוא מרגיש כי ישנן סוגיות רבות שאינן יכולות לעלות לדיון. כל מה שעלול להוביל למתח או חוסר הסכמה נשאר בעצם מחוץ לכיתה. המשותף לשני הרגעים האלה שהתרחשו בנקודות זמן שונות ובמקומות שונים כל כך בעולם, הוא הפרדוקס הגדול של שיח הרב תרבותיות שמנסה לייצר מציאות של הכלה וקבלה ולהעלים מציאות של קונפליקטים, מתחים ושסעים. תרבות במהותה נותנת ביטחון, יציבות ובהירות. כשאני נמצאת בתוך התרבות שלי, אני מבינה מה קורה סביבי. כשאני בתוך התרבות שלי, אני רגועה. התרבות שלי מרגיעה אותי. זה פשוט מאוד. כשאני פוגשת בתרבות אחרת, כל מה שמוכר נעלם. בן רגע. ואני צריכה להיות ערנית וקשובה למה שקורה סביבי. ההבנה של המציאות החדשה כבר אינה אוטומטית ומובנת מאליה. אני אולי סקרנית, אבל אני גם נהיית דרוכה ואפילו מתוחה ביחס אל הלא מוכר. אלברק עמים מתאר את הזר כך: אם הוא נמצא בקרבתנו, שערנו מסתמר בעטיו. הוא גורם שנזדקר, שנתייצב על המשמר. השונות מטרידה. השונה אינו מוכר, ומה שאינו מוכר, שופע איומים. כלומר, הפגישה עם אנשים מתרבות אחרת, היא במהותה מקור לתחושת איום, ולכן לא פעם גם להגבהת החומות. אם כך, המפגש הבין-תרבותי ביסודו, אינו רגע נעים, אלא בדיוק להפך. הוא אינו מאפשר באופן אוטומטי לתרבות אחת להרגיש שווה לתרבות אחרת, אלא עלול דווקא להניע את יחסי הכוח ואת הרצון לסמן גבולות. המשמעות של כל זה היא שהשיח הרב-תרבותי והאידיאולוגיה הרב-תרבותית מבקשים להפוך מרחב שמאופיין במאבקים, יחסי כוח ופוליטיקה למרחב של מפגשים בין תרבותיים הרמוניים. כלומר האידיאולוגיה הרב-תרבותית פועלת להפוך את המפגש הבין תרבותי. ממפגש קונפליקטואלי למפגש סובלני, מכיל ושוויוני. קחו למשל את מודל סלט הפירות המפורסם, שמתאר את הרב תרבותיות כשילוב של פירות בתוך קערת סלט, שבה כל פרי שומר על זהותו, אך גם נוצר משהו חדש, משותף. המודל הזה מספר לנו שהשוני בין התרבויות מתקיים והייחודיות התרבותית נשמרת, אבל בתוך הסדר ההרמוני של קערת הסלט הצבעונית, היפה והטעימה. המפגש הבין תרבותי מצופה לשמר את הייחודיות תוך יצירה של שיתוף פעולה והסכמות. הקיטוב, המאבקים, השסעים הם כולם מופעים חברתיים הנתפסים כשליליים, כאלו שצריך למנוע, לצמצם או לפתור באמצעות השיח הרב תרבותי. לכן אין מקום להכניס אל הכיתה מרובת התרבויות את הפחד, תחושת הזרות והאיום. הנה עוד רגע מעניין שמאיר את המתח הזה. בשנת 2010 הקנצלרית של גרמניה, אנגלה מרקל הכריזה כי הרב תרבותיות נכשלה. שנה אחריה גם ראש ממשלת בריטניה, דיוויד קמרון, הצטרף לקריאה ואמר דברים דומים. האפשרות, טענו השניים, שאנשים מתרבויות שונות יחיו בשלום ובשמחה זה ליד זה, האפשרות הזו נכשלה. בדברים שלהם טענו שני המנהיגים האירופים, כי הקונפליקט והמתחים הקיימים גם בגרמניה וגם באנגליה בין קבוצות מהגרים לקבוצת הרוב, מעידים על כישלון הרב תרבותיות. והנה שוב הפרדוקס, אם הקונפליקט הוא ביסוד המפגש הבין תרבותי, איך זה שקיומו של קונפליקט הוא עדות לכישלונה של האידיאולוגיה הרב תרבותית? מדוע המתחים הרבים שנוצרו בעקבות הגעת מהגרים לאירופה בעשורים האחרונים, מצליחה להאפיל על קיום יומיומי של בני תרבויות שונות יחד בסופר, בבית החולים, בבתי הספר, בפארקים. מדוע הקונפליקטים שנוצרו, שהם ללא ספק קשים ולא פעם מדממים וטראגיים, מצליחים להעלים מוקדים רבים אחרים של חיים משותפים? קונפליקט מבטא מתח בין שתי עמדות, שתי תרבויות, לנוכח החשש שעמדה אחת, תרבות אחת, תזכה ליוקרה, כוח ומעמד חברתי על פני האחרת. בואו נתבונן רגע באופן שבו אנחנו מגיבים לקונפליקט ומבטאים אותו. כאשר מישהו מצוי בקונפליקט ומגיב בתוקפנות, כמובן שנרצה לצמצם את התוקפנות ולהעלים אותה. אולם לצד ביטויים של תוקפנות יש תחושות רבות אחרות שמבטאות את המתח. כמו למשל, אי נוחות, מבוכה, הרמת קול, כעס, בכי. אלא שגם את כל התחושות הללו נרצה לצמצם ולהעלים מהמרחב הציבורי. וגם הפרטי, זה לא נעים לנו להיות בקונפליקט. לא כמי שלוקחים בו חלק וגם לא כמי שעומדים מהצד. ההבניה החברתית רואה בקונפליקט דבר שלילי. מאבקים, מתחים, אי הסכמות, הם כולם נתפסים כדבר לא טוב. אבל מה יש בו בקונפליקט שאנחנו כל כך חוששים ממנו? הקונפליקט מאיים על משהו יסודי מאוד בסדר החברתי שלנו. רגעים של קונפליקט, אי הסכמה, סתירה, הם רגעים שחושפים את יחסי הכוח, את ההבניות החברתיות של קבוצות חזקות וחלשות. הם מגלים נורמות ואת הסטייה מהן ומאירים אמצעי פיקוח חברתי שנכשלו. הקונפליקט מאיים על השליטה שלנו בסדר החברתי, על תפיסת הקוהרנטיות של הסדר ובעקבות כל זאת על הוודאות שלנו בעצם קיומו. הקונפליקט, אם כן, עלול לערער משהו מאוד יסודי בקיום שלנו. משום כך, כשמתגלה הקונפליקט בכיתה או בזירות חינוכיות אחרות, במרחב הציבורי, במרחב הטיפולי, הדבר מעורר פחד עמוק ויסודי. ואיתו מיד עולה הצורך החברתי, התרבותי והנפשי לנהל את הקונפליקט, לחתור לפתרון וכך לצמצם אותו ולהחזיר את הסדר על כנו. את כל זאת מאפשרת האידיאולוגיה הרב תרבותית שמשמשת כאמצעי לחיזוק הסדר ולהבניה של הרמוניה. אבל זוהי הרמוניה מתוחה. התיאור הזה, ששימש גם שם לעבודת הדוקטורט שלי, ממחיש כיצד האידיאולוגיה הרב תרבותית הופכת אמצעי להבניה חברתית שנועדה לנטרל ולבטל יחסי כוח ולהעלים מאבקים. כך למשל, הזיכרון של רבין במערכת החינוך מתמקד בקבלת האחר ובהתנגדות לאלימות, אך כמעט ואינו נוגע באי ההסכמות העמוקות בחברה שהובילו אל הרצח. או כאשר שיח על יחסי יהודים ערבים מסומן כפוליטי, ולכן אינו לגיטימי במערכת החינוך. בזמן שפוסטרים של ילדים מחייכים במגוון צבעים, מוצאים ודתות, מקשטים את קירות הכיתה. באופן כזה השונות מובנית כהרמונית, בעוד שהמאבקים שהיא מייצרת נותרים מחוץ לשיח. אני מבקשת לטעון כי קונפליקט הוא ביסוד הרב תרבותיות, ואם אנו רוצים להפוך לחברה שאינה רק מרובת תרבויות, אלא היא גם תרבותית בערכים ובנורמות שלה, עלינו להפסיק לנסות למחוק, להתעלם, למתן, או לחתור מיד לפתרון הקונפליקט. שונות היא ביסודה קונפליקטואלית. ולא הרמונית, ולכן המגוון לעולם לא יהיה מגו... מגוון אם הוא לא יכלול גם היבטים קונפליקטואליים של המצב הרב תרבותי. עלינו לקבל את האפשרות שלא כל קונפליקט ניתן לפתרון, ולנסות למצוא את הדרכים להחזיק אותו, להחזיק בו, להיות במבוכה, באי נחת, בדיסוננס הפנימי, לתת לכל זה להיכנס גם אל הכיתה. למה? כי אם נצליח בכך נוכל להתבונן קצת יותר בסדר החברתי שהקונפליקט חושף. לערער עליו ואולי גם להוביל לשינוי. הקונפליקט הוא מה שיניע את הצמיחה שלנו. עלינו למצוא את הדרך לתת מקום לקונפליקט ולמתחים, ובה בעת לציין באופן ברור שאלימות היא דבר שיש למנוע אותו.